שלום רב לכם. בעוד שעה קלה יפתחו אירועי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה בצפירת דומיה בת דקה. לאחריה נעביר כאן בשידור ישיר את הטקס מרחבת הכותל המערבי. הטקס יערך השנה ללא קהל בשל הקורונה. לפני 3 שעות ננעלו בתי העלמין הצבאיים, הכניסה אליהם נאסרה. מחר בבוקר יוקרו בהיכל הזיכרון הממלכתי שמותיהם של 23,816 חללי מערכות ישראל, בהם גם 42 חללים שהתווספו השנה למניין הנופלים, ועוד 33 נכים שנפטרו כתוצאה מנכותם והוכרו במהלך השנה כחללי מערכות ישראל. מספר הנופלים בפעולות האיבה עומד על 4,166, בהם גם רינה שנרב, שנרצחה בפיגוע במעיין דני, הסמוך לדולב, בשנה שחלפה. כתבנו יאיר אוריאל היה היום בהר הרצל עם המשפחות שבאו לפקוד את הקברים, רגע לפני סגירת ההר. אנחנו נביא את הקולות בהמשך. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, שלום לך. שלום, ערב טוב. בצל הקורונה, כל האירועים השנה מוגבלים ומצומצמים מאוד. כן, גם מצומצמים מאוד, וגם משפחות מצומצמות מאוד שעלו להר. ביקרתי שם גם ביום חמישי, גם אתמול, כדי לשוחח עם המשפחות, כדי להבין את רגשותיהם, ובאמת, 95%, זה גם מספר שאני מקבל אותו גם מהצבא וגם מהמשטרה, מהמשפחות שמדברים איתם, מבינות את המציאות הקשה של הקורונה, ולכן הם הגיעו במשך כל השבוע האחרון, והן לא מתכוונות להגיע מחר. הערכה של המשטרה שמחר בין מאות לאלפים יגיעו כן להר, לכאורה או להר להר הרצל, לא ל-52 בתי העלמין הנוספים. הערכה של המשטרה שאם בשנה שעברה יהיו 1.5 מיליון בני אדם, להגיע למספר כזה, זה יהיה בהחלט סביר, יכילו את הדבר הזה, ולכן שום משפחה שתגיע, אף אחד לא יזרוק אותם, יסבירו להם בכניסה את המגבלות, יבקשו מהם, אני מניח אבל שהם יסתיכו להיכנס פנימה בצורה שקטה. כן, והיום הזה, קובי, הוא גם יום השנה לנפילת גוש עציון, ואתה היית שם היום. כן, יום דלת בייר תשח היה למעשה יום שבו הודיעו במערכת הכריזה של גוש עציון, שכפר עציון מלכה נפלה, זה הייתה הכוונה לכפר עציון ולגוש עציון. ובסופו של דבר, אחרי 72 שנים, אתה רואה היום את גוש עציון, כאשר הצבא הוא זה שמתפקד, הצבא הוא זה ששולט על כל הצירים, הצבא הוא זה שפועל בשטח, ואפשר לחבר בין שני הדברים הללו יחד. הלכתי לבחון את הדברים מקרוב, צומת גוש עציון למשל, הצומת הכי מרכזי פיגועים בארץ, שידעה כל כך הרבה פיגועים, במקום הזה פועלת עמדה של שתייה חמה, של אלמנה של יהודי בשם שמואל גליס, השם יקום דמו, שנרצח באזור הזה שם. אלמנתו רותי מתפעלת, והקצינים שם כולם, ממפקד גדוד נחשון, דרך כל החיילים שלו, עושים שם עבודה נהדרת בשטח. כן. ואנחנו נגיע לתמונות האלה בהמשך. עוד כותרת איתך, קובי, וזה מה שמתרחש בסוריה גם אתמול. כן, דיברנו על כך גם אמש כאן, גם בשיחה איתך, שבסוריה ישנה מציאות אחרת לחלוטין בחודש האחרון. מישהו הבין שם שהאיראנים מנסים להעלים את כל הסיפור של הקורונה באדמתם, בצורה כזאת שהם יעבירו את זה בצורה חלקה ושקטה שם, בתמורה לכך שהם יספרו לעם שלהם, הנה אנחנו ממשיכים לפעול כנגד מדינת ישראל, כנגד העם היושב בציון, ונעזור לאחינו החיזבאללה, עם פרויקט הטילים המדויקים. ולכן, לפי הפרסומים הזרים, 4 מקרים בחודש האחרון בלבד. אנחנו עדיין לא סיימנו את חודש אפריל, אבל לקחתי היום ממערכת הביטחון נתונים, ב-31 במרץ, לאחר מכן מתחילת אפריל, ב-15 באפריל, בשבוע שעבר תקיפה של רכב, ואתמול, לפי הפרסומים הזרים, שוב תקיפה בשדה התעופה של דמשק, כן. הכל במטרה לא רק לפגוע באיראנים, אלא לתת להם להבין, אתם כאן, באדמתנו של סוריה, לא רצויים. קובי פינקלר, תודה רבה לך. תודה. חזי דרקסלר, שלום לך. ערב טוב. חזי, אתה בנו של יצחק דרקסלר. איך נגדיר את אבא? אולי אחרון הפצועים של מלחמת יום הכיפורים? הגדירו אותו כבר לא פעם בתקשורת, החלל האחרון של מלחמת יום הכיפורים. כן. לוחם, חרדי, שנפצע קשה מאוד ב... מלחמת יום כיפור ברמת הגולן, בחזית הסורית, ולפני שנתיים הוא נפטר כתוצאה מהפציעה, חלה החמרה במצבו והוגדר כחלל צה"ל.
שתף אותנו בטקס שאתה נמצא בו כעת, חזי. אני נמצא בטקס ביישוב שבו אני גר, שערי תקווה, וכנציג המשפחות השכולות, אני אספר קצת על אבא שלי, על המלחמה. מצאתי איזה טקסט שהוא כתב על הקרב עצמו, על התופת, על האימה, על הדברים הקטנים שעובר לוחם שנפצע כל כך קשה. ואני אנסה להעביר את החוויה הזאת לצופים. ימי קורונה, אז הכל משודר בלייב, אין קהל, אבל אני אנסה להעביר במעט את החוויה של הלוחמים של מלחמת יום כיפור, השריונרים, אמרנו חזי שאבא הלך... נפצעו קשה מאוד במלחמה. אמרנו חזי שאבא הלך לעולמו לפני שנתיים, ולימי זיכרון ראשונים עבור המשפחה, כחלק ממשפחת השכול. שתף אותנו בתחושות שלך ביום הזיכרון הזה, יום הזיכרון הכל כך מיוחד הזה שאנחנו מציינים היום תחת כל המגבלות. האמת שזה פתאום מופיע, אתה יודע, מנסים קצת להדחיק, לחשוב על דברים אחרים, ואז לקראת הצהריים לא קל, גם חברים מהצבא, גם משפחה, אבא, גם אי אפשר לעלות לבית אלמין השנה, כמו כל שנה. הריחוק הזה לא קל, ומתמודדים. זה חלק מהמחיר שלנו פה, שבנינו מדינה יהודית בארץ ישראל. כן, והעובדה שאבא היה כל כך הרבה שנים פצוע קשה, מאז אותה מלחמה נוראית שנצרבה כל כך בתודעה ובישראליות, ולא משנה מתי נולדת, הזיכרון הזה של מלחמת יום כיפור, ודאי ככה הביאה סביב המשפחה לא מעט מעגלים של חברים שאיבד במלחמה, פצועים מהמלחמה, שליוו אותו לאורך השנים. כן, אני חייב להגיד, אני א', חברים שאיבד במלחמה, וזה, לאנשים האלה יום הזיכרון זה כל החיים, זה לא יום בשנה. כן. אבל דווקא ביום הזה אולי אפשר... שני דברים שהיה חשוב לו בטח להגיד, ואני אגיד את זה פה, אם יורשה לי בשמו. בבקשה. אחד זה שבמלחמות האלה גם נותרו אנשים פצועים ומצולקים, שהמלחמות, הם סוחבים את המלחמות האלה יום, יום, לילה, לילה. כולנו מכירים אנשים כאלה, וצריך לזכור גם את זה, אומנם אנשים שהם חיים וברובם בריאים, אבל... עכשיו גם צף הנושא הזה של לבנון, אנשים שסוחבים צלקות נפשיות קשות מאוד, הרבה מאוד שנים, זה אחד ושניים. אבא שלי, בנוסף על זה שהוא היה סמל לגבורה במלחמת יום כיפור, ואדם שנפצע מאוד מאוד קשה במלחמה, הוא גם היה סמל חרדי, שזה חשוב להגיד, והיה חשוב לו מאוד מאוד להנציח את הנופלים החרדים במלחמות ישראל. הרבה מאוד מהחברים שלו, ששירתו איתו בגדוד 50 בנחל החרדי של סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, והוא היה הולך מדי שנה בבני ברק הרבה מאוד שנים לבית אלמין ומתייחד ביום הזיכרון לבד, כן, עם החללים האלה. עם השנים הרבה מאוד אנשים והצטרפו אליו, ובאמת שנה שעברה לאחר מותו עמותת נצח יהודה של הנחל החרדי עשתה לראשונה אירוע ערב יום העצמאות גדול מאוד ומכובד לזכר הנופלים החרדים. השנה יש גם את האירוע הזה, אבל מטבע הדברים הוא לא, הוא ללא קהל, הוא משודר באינטרנט. כן, אתה אומר, אבא עסק כל חייו, גם תוך כדי הפציעה, בחיבוק החלק הזה, שאנחנו יודעים, לצערנו הרב, יש לא מעט ימים בשנה שהחברה החרדית חשה דחויה בתוך החברה הישראלית, בתוך המורכבות הישראלית, ואבא עסק בחיזוק הקשר הזה ובחיבוק. ואנחנו נסתפק בדברים האלה. חזי דרקסלר, תודה רבה לך. תודה לך. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, שלום לך. שלום, ערב טוב, אמיר. כן, אנחנו מדלגים מטבע הדברים ביום הזה בין הזיכרון לבין החדשות והמגבלות ביומיים האלה, היומיים הקרובים, כתוצאה מהקורונה, על בסיס החלטות הממשלה בשבוע האחרון, יאיר. נכון, למעשה אנחנו נכנסים עכשיו לתוך יממה שהיא דומה, שתי יממות שהן דומות למה שחווינו בליל הסדר,
ובחג שביעי של פסח, כאשר על אזרחי ישראל תעשה היציאה מהבתים למרחק שיותר מאשר 100 מטרים, אלא למקרה של הגדרות ספציפיות וברורות. זה יום שבתון במשק, ואנשים בדרך כלל לא עובדים ביום הזה. כל המקומות יישארו סגורים ומסוגרים, כאשר המטרה בעצם היא למנוע התקהלויות, למנוע התכנסויות, למנוע שביום, בעוד יומיים, עם תחילת, עם שוך יום הזיכרון ותחילת חגיגות העצמאות, שלא יהיו אספויות, שלא אנשים לא יצאו לרחובות ולא יבקשו אחד עם השני ולחגוג עם מנגלים וכל מה שמכירים מחגיגות העצמאות. המטרה היא שדחג יום העצמאות הקרוב, כל אחד יעבור במדפסת ביתו עם המנגל האישי שלו. כן, ויאיר, ביום הזה, כאשר מדברים או רואים את תחילת החזרה גם של מערכת החינוך, החזרה לפעילות של מערכת החינוך כנראה כבר ביום ראשון הקרוב, קשה מאוד להסביר למשפחות השכולות מדוע דווקא הן לא יכולות לפקוד את בתי העלמין הצבאיים מחר. נכון, כשקיבלו את ההחלטה של סגירת בתי ימין כבר בשבוע שעבר, ועוד לפני כן, לפני שבועיים כבר דיווחנו זה במקור ראשון, הניחו, לא הניחו שהמצב יהיה כיום, כמו שהוא נמצא היום. אני אתן לפני שזו החלטה שנעשית בעיקר כצד מניעה. הבנה שיותר מ-75% מהמשפחות השכולות הן משפחות באוכלוסיית הסיכון. הבנה שההתכנסויות הצמודות בחלקות בתי העלמין הצבאיים המאוד צפופים יוצרת לא מעט אתגרים ונקודות סיכון וחיכוך, ועל כן עדיף להימנע מהם. לא מדובר בניסיון להניש את המשפחות השכולות, אם כמו ניסיון לשמור על חייהם ואולי גם להציל אותם. הבנה היא שההתכנסות בשעות הקשות, במשך שעות ארוכות, ביחד עם משפחות שכולות, בכל כך קרוב אחד לשני, בבתי העלמין הצבאיים, היא לא בטוחה ולא מספיק מוגנת, ולכן אני מתאר לעצמי שהממשלה ממשיכה עם אותו קו של החלטת הממשלה. וכמו שאתה מציין, אמיר, אנחנו מתקרבים לקראת יום ראשון הקרוב, אחרי ביום שישי תהיה ישיבת ממשלה נוספת, ומדינת ישראל הולכת להיכנס לעבר תקופה חדשה, אם תרצה עידן חדש שאנחנו מגיעים. אנחנו רק התרגלנו, עוד התחלנו להתרגל להלכי הסגר בחודשים האחרונים, אני חושב שזה כבר קרוב לחודשיים שלא ראינו את ההורים שלנו, שלא עשינו מבטים, וכעת ביום ראשון מתחילים תקופה חדשה שבמסגרתה נצטרך להתרגל להרגלי חיטוי והרגלי אבטחה והרגלי שמירה שונים, ולהישמר ולהיזהר. יאיר קראוס, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות וממשיכים מיד. חזרתם אלינו למשדר המרכזי שלנו בשעה 8, כאמור, הטקס המרכזי ברחבת הכותל שנעביר כאן בערוץ 20 בשידור ישיר. ועכשיו אנחנו אומרים שלום ליוסי צור. יוסי, שלום לך. שלום רב. אבא של אסף שנרצח בפיגוע בקו 37 בחיפה בשנת 2003. ורגע לפני שהמצלמות חזרו אלינו, יוסי, אתה מספר לי משהו שצמרר אותי. היום, ממש היום, יום ההולדת של אסף. כן, השנה באיזשהו צירוף לא מוסבר, יצא מה שאנחנו קוראים הסערה המושלמת. ה-27 לאפריל, לפי המניין הלועזי, זה יום ההולדת ה-34 של אסף, ומחר יום הזיכרון, ואנחנו בעצם נזרקים מה... זיכרון הכי אישי שיש, לזיכרון הכי ציבורי שיש. אבל הוא נשאר לנצח בן 17. הוא נשאר צעיר לנצח, כן. הוא נרצח בפיגוע ממש שבועות ספורים לפני יום הולדתו ה-17. ואנחנו נמצאים בין לזכור אותו כילד בן 17 לבין לדמיין איך הוא היה נראה כגבר בן 34, מה היה יכול להיות אילו ומה היה יכול להיות אם, וכל השאלות האלה שאין להם שום תשובה, אבל הן מייסרות את הנפש. בטח משהו מאוד מבטיח, אם לשפוט את השנים הראשונות של חייו, בחור מאוד מוצלח, תלמיד מבריק. כן, תשמע, אסף בדיעבד אני יכול להגיד שהוא חי את חייו כאילו הוא ידע שאין לו הרבה זמן, כאילו הוא ידע שהוא צריך לנצל כל יום, כאילו הוא ידע ש... צריך לעשות הרבה מאוד דברים, וככה הוא גם חי. הוא היה בן 17 מאוד מאוד טיפוסי, מבחינת הבילויים והמעשים והדברים שהוא רוצה לעשות. וכן, היה ילד מאוד מאוד שמח, מאוד מאוד חברותי, מאוד מאוד כזה שאנשים זוכרים אותו אחרי, גם הרבה שנים אחרי.
יוסי, ולצד הכאב שלא מפסיק לרגע מאז הרצח של אסף, אתה עומד תמיד, אני יודע, בלא מעט מאבקים של המשפחות השכולות, ואתה מוצא את עצמך גם השנה מול חזית, שמה קשה, מה מורכב, מה מטריד אותך הפעם השנה הזאת? יש כמה דברים, אנחנו, הנושא שכרגע אני רואה אותו מתעורר בתקשורת שוב ושוב, זה נושא של עסקת שחרור מחבלים נוספת. אמנם יש הורים שמתנגדים, אבל הורים שעוד לא חוו את זה, שהם שקולים טריים של השנים האחרונות. אנחנו עוד נאבקנו בזמנו ביחד עם ארגון נפגעי הטרור על מגור, נגד עסקת שליט, ואחר כך ב-2000... שאז היה טרי מאוד אצלך, נכון, היה מאוד מאוד טרי, ואחר כך ב-2013 נגד המחוות שעשו ושחררו כמה עשרות מחבלים, ובעצם אני יושב פה היום כשאני יודע ששלושה מחבלי חמאס מחברון, שאחראים ישירות לרצח של אסף, יצאו לחופשי בעסקת שליט, והם נשלחו לחול ולעזה, והיום הם חיים את חייהם. אותם מחבלים ישבו בכלא 8.5 שנים על 17 ישראלים שהם רצחו. 6 חודשים לכל ישראלי. 8.5 שנים על רצח של 17 ישראלים. נכון, מ-2003 עד 2011 כשהייתה עסקה, והם בעצם ישבו 6 חודשים לכל ישראלי שהם רצחו. זה מזעזע, זה כואב, זה נורא. וכשאני רואה את זה עכשיו מתרקם שוב, אני שומע את השמועות ואת התקשורת שמדברת על זה, אני לא יכול שלא לקום ולצאת שוב נגד העניין. אנחנו אמרנו אז שיהרגו ישראלים כתוצאה משחרור המחבלים. כן. והיום יש לנו כבר 10 שמות של ישראלים שנרצחו על ידי משוחררי עסקת שליט, בין אם זה 3 הנערים או ברוך מזרחי ואחרים. ברוך מזרחי, קצין המשטרה שנרצח אז. נרצח על ידי מחבל משוחרר. ויש עוד דבר שאנחנו לא מצליחים, אני לא יודע מה, אחרי 72 שנות מדינה, להגיע לאיזושהי נוסחה, וזה בשם, בהגדרה של היום הזה, שאנחנו עדיין מדברים על נפגעי פעולות איבה, ואתם אומרים לא, הם חללים, וצריך שהמילה חללים שנכונה גם לחללי צה"ל, תעמוד ותתקיים גם כאשר מדובר על נרצחים בפיגועים. נכון. אני לא רוצה להיכנס לעניין ולומר שיש פה בכוונת מכוון כדי להראות שזה חללים סוג ב', אבל ממשלת ישראל, כשקיבלה את ההחלטה שיום הזיכרון הוא יום זיכרון אחד לחללי מערכות ישראל וחללי פעולות איבה, קראה לזה חללי פעולות איבה. זה כתוב בהחלטת הממשלה שחור על גבי לבן. כן. אלא שבתקשורת ובציבוריות ובכל מיני מקומות אחרים התקבע המונח נפגעי, ואנחנו מנסים להשריש אותו, ולא כל כך עוד. אז הם לא נפגעים, גם הם חללים. יוסי צור, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. אבא של אסף, תודה. תודה רבה. תודה לכם. תודה. אנחנו עושים עוד הפסקה לפרסומות וממשיכים מיד. עופר גוטמן, שלום לך. שלום, שלום. ממלא מקום מנכ״ל ארגון מסע, ואנחנו משוחחים לקראת טקס יום הזיכרון הבינלאומי. גם האירוע הזה יערך בעוד זמן קצר ליהדות התפוצות. ספר לנו על האירוע הזה, עופר. סך הכל אנחנו נכנסים ליום הכי ישראלי שיש במהלך השנה, וביום הכל כך ישראלי הזה, אנחנו כבר במסע הרבה שנים חושבים איך אנחנו מחברים את יהדות התפוצות להתחבר ולהיות חלק מהיום הזה. וכל שנה אנחנו עושים אירוע מאוד גדול, טקס בינלאומי שמדבר גם את שפתם, ומכוון עם מסרים שמתאימים להם בלטרון, ביד לשריון. השנה בגלל הנסיבות, הטקס הוא וירטואלי והוא אמנם קורה ביד בשריון, והוא משודר לכל קהילות העולם. הטקס בעיקר מדובר, נותן את הדגש על חיילים בודדים ועל עולים שנפלו במערכות ישראל ובפעולות איבה.
וכמה מהסיפורים הללו שאנחנו יודעים גם מצוק איתן, השותפות האמיצה של החיילים הבודדים לצד החברים שלהם, הלוחמים כאן בצבא, אתה אומר, זכרם של אותם חיילים במוקד האירוע הזה. כן, יישאו דברים גם נשיא המדינה ויושב ראש הסוכנות, וייתן גם דברים שרת התפוצות, אבל הדגש הוא בעיקר על באמת על הסיפורים של החיילים הגיבורים האלה, שהם לא היו חייבים לבוא לכאן ולהתגייס ולקשור את גורלם ממנו, והם עשו את זה. יהיה איתנו סטיוארט שטיינברג, שהוא האבא של מקס שטיינברג, זכרונו לברכה, שנפל בצוק איתן, הוא יקרא את יזכור. מי שזוכר, הסיפור של מקס שטיינברג היה הסיפור של חייל הבודד שנפל, ואנשים חשבו שאף אחד לא יבוא ללוויה שלו, כי אין לו משפחה בישראל, בגלל עשרות אלפי דברים שנרצו ברשת, הגיעו כל כך הרבה אנשים שבכלל לא הכירו אותו ללוויה, וזה משהו כל כך ישראלי וכל כך מחבר את שותפות הגורל שלנו ושל התפוצות היום הזה. כן, וצריך לומר, אופר, אנחנו לא בימים של תיקונם, אנחנו הכל בסימן הקורונה, אבל האירוע הזה לאורך השנים, אותו טקס בינלאומי, זאת בעצם האפשרות היחידה של יהדות התפוצות להתחבר למציאות הזאת של האבל והאובדן שמציין את החברה הישראלית ביום הכל כך מיוחד וטעון הזה. נכון. תראה, אנחנו מביאים במסע 12,000 משתתפים שמגיעים לכאן לשנה של התנדבות ושהייה בארץ, ואנחנו בשנים הראשונות ראינו כשמביאים אותם לטקסים הרגילים הממלכתיים, חלקם קולטים את העניין וחלקם זה קצת עובר להם מעל הראש, הם לא מצליחים להבין בדיוק ולחוות את מה שקורה. ולכן החלטנו לעשות טקס שמדבר בשפתם, בשגרה הוא גם מתורגם לשש שפות כדי שכולם יבינו, והוא בעצם מביא את הסוגמין גשר שמביא את הציפור הישראלי ואת יום הזיכרון גם ליהדות התפוצות. כן. אשר אנחנו רואים גם, אנחנו נמצאים בשנה, אנחנו מדברים על פעולות איבה, אנחנו רואים שזה שנה גם שעלייה כזאת גדולה באנטישמיות, ולצערנו יש גם פעולות איבה שקרו, ויש לנו באמת גם הרוגים בקהילות יהודיות בחול, שהם פשוט נרצחו על אותם יהודים, ככה שלצערנו, גם בהיבט הזה, השותפות גורל מחזקת ומחברת עוד יותר בשכול. עופר גוטמן, ממלא מקום מנכ״ל ארגון מסע. תודה. תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו לעוד מיזם הנצחה חשוב מאוד. הודיה ציון פלם, שלום לך. שלום, ערב טוב אמיר. אחראית על פרויקט נצר אחרון בתנועת הנוער אריאל. ספרי לנו על הפרויקט שלכם. טוב, אז קודם כל ערב טוב אמיר. אני רוצה להגיד שהמיזם הזה הוא, ותודה לכם שאתם מביאים אותנו בדיוק עכשיו, ברגע הזה שאנחנו מחברים, מתחילים את יום הזיכרון, ובעצם על רקע של יום השואה. בעצם המיזם מדבר על אנשים שהיו בשואה, ניצלו מהשואה, הגיעו לארץ, נלחמו במלחמות ישראל, ופה הם נפלו, ואין להם בעצם שום משפחה כאן. כלומר, שורדי שואה שעלו למדינת ישראל הצעירה, אנחנו בעיקר מדברים על לוחמים שהשתתפו במלחמת העצמאות, נהרגו במלחמה הזאת ולמעשה נותרו בלי שום, נקברו כאן ונותרו למעשה בלי שום משפחה שמציינת את יום הזיכרון שלהם. שום משפחה, ולכן אנחנו בעצם לקחנו על עצמנו, אביה פייזוב הקימה את הפרויקט וככה ממשיכה במשך השנים להגדיל את האנשים שהצטרפו לפרויקט. כן. ואנחנו הופכים להיות המשפחה שזוכרת אותם. אם אנחנו לא נזכור, בעצם אף אחד לא יזכור אותם, כי אין להם משפחה. ממש נצר אחרון אחרון. מדובר על 151 חללי נצר אחרון כאלה שאין להם משפחה, ואנחנו פונים בעצם לקהל הרחב שיקח גם כן חלל. אפשר לעשות את זה בקלות באתר התנועה.
בכלל... כלומר, יש לכם ממש רשימה של כל אותם חללים שאין להם למעשה משפחות, ואתם דואגים מה? לעלות לקברים שלהם, לציין את יום נפילתם? אז המיזם הוא פשוט, הוא להדליק נר לזכרם. מעודדים לקרוא תהילים, לעלות לקבר, יש סיפור מאוד מרגש על עלייה לקבר שאני אספר. כן. השנה אי אפשר לעלות לקברים, אז זה נשאר פשוט בנר. אני אספר על סיפור של אחד הנערים שעלה לקבר של ברוך. מדובר על נער שבשואה בגיל 13 שיחק עם נשק, הוא ידע כבר לראות בנשק חי בגיל 13, ושם בעצם הגרמנים מתחילים מרדף אחריו, הם רוצחים את אבא שלו, הוא מבין את זה שהוא בבעיה והוא בורח, הוא פונה ככה לפולני, בשפה ממש סלולה, אומר לו, אהלן, מה העניינים? אני פולני, תקבל אותי לעבודה. הפולני לא שואל שאלות, מקבל אותו לעבודה. בגיל 15 ככה מתגלגלים העניינים, הוא נכנס למחתרת הפולנית, במבצע הזוי ומשוגע, הוא על אופנוע מנופף בדגל פולני, ותופסים אותו, אבל הוא מצליח לברוח פצוע, 6 קילומטר הוא זוחל. וואו. והוא מצליח לשרוד באמת את השואה, אחרי מרד גטו ורשה הוא גם כן לחם שם. הוא מגיע לארץ, הוא מצטרף לצהל, במלחמה על לוד ורמלה, בדרך לשחרור ירושלים, הוא נהרג בן 20 בנופלו, אחרי סיפור חיים כאלה, כזה. וזה רק אחד מתוך אותם, בדיוק, מתוך אותם לוחמים גיבורים שצריך לזכור גם ביום הזה. מדובר על 151 חללים, נכון? כן. בסך הכל. אני מודה לך מאוד, הודיה, ותהיו ברוכים על הפרויקט הזה שלכם. תודה רבה לך. לפרויקט הזה מצטרפים באתר התנועה ובפייסבוק, אפשר לחפש נר לנצר אחרון. זה פשוט, נכנסים, מקבלים נר, אפשר להדליק. ולצלם לנו, לשלוח לנו את השותפות. היום הגיע לנו דיווח ממבוגרת שהתקשרה, בת 83, כן. שבעלה הוא ניצול שואה, והיא כל כך התרגשה מהמיזם הזה, ואני ככה מתרגשת ומספרת וואו. לכם. אז תבורכו שוב, הודעה על הפעילות הזאת. תודה, תודה, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו עם קולות של המשפחות שהספיקו לפקוד את קברי יקיריהן היום בהר הרצל, הנה. זה מוזר כל כך, כי היינו באים כל שנה ביום הזיכרון, אז היה כאן, חוץ מכל הבנים, היו פה ים של, עם ישראל כולו היה פה, לא היית יכול לעשות סנטימטר, וזה היה דוגמה של עוצמה, כי היית מרגיש איך שכולם מחכים לדקה של הצפירה ועומדים, זה היה עוצמתי. היום זה שונה כל כך, כי אתה בא וישנם כאן אנשים, אבל היום אתה לבד כאן ממש. אתה יכול לשבת על יד הקבר ולהסתכל מסביבך ואין נפש. וראיתי הרבה קברים שהם בהם נראות נשמה ואין... לא יודע, זה שונה, ההרגשה היא שונה. אני חושבת שאחד מהדברים המשמעותיים ביום הזיכרון הזה שהוא אחר, שאנחנו מנסים לבטא את דרכים בשפות של זיכרון, ולא רק הדרך של הנוכחות בבית העלמינים, כי אני לא רוצה להפחית בחשיבותה בכלל, וגם בנוכחותו של כל עם ישראל ביום הזיכרון, בבתי העלמין, יש דבר מאוד חשוב. אבל במשך כל השנים, כל פעם כשאנחנו כאן, אחר כך ניגשים אנשים ושואלים, ואנחנו מספרים. ועל ידי כך בעצם רושמו, ומתאר את עצמי רושמם של עוד רבים יקרים שקבורים כאן, נחרט בתודעה של אנשים, ובמובן הזה, אנשים לא באמת הולכים מן העולם, אנשים משאירים חותמם בעולם. זה מוזר כל... אנחנו יוצאים כעת להפסקת פרסומות קצרה וחוזרים מיד. חזרנו הערב בתום הטקס המרכזי שנשדר כאן מהכותל, החל מהשעה 8, נביא כאן תוכנית מיוחדת ליום הזיכרון עם משפחות שכולות. במסגרת התוכנית הזאת פגש הלל ביטון רוזן גם את ראש הממשלה בנימין נתניהו, שמספר על אחיו, סגן אלוף יוני, זכרו לברכה. הנה קטע מהתוכנית. מכל הרגעים הטובים שלכם כאחים, מהו הרגע אותו תיקח עד יומך האחרון? יש הרבה רגעים, ואין יום שאני לא חושב עליו. אבל יש רגע אחד שנזכרתי בו לפני זמן מה,
כשהיינו ילדים, ההורים שלי נסעו לשנה וחצי לניו יורק, גרנו שם במלון. במשך חצי שנה גרנו במלון עם מטבחון וכו'. אני הייתי בן 8, אני חושב יוני היה בן 11, ואחינו הצעיר עידו היה בן 5. וההורים שלי יצאו ערב אחד, ואז לא היו טלפונים ולא היו פלאפונים, לא היה שום קשר. אני הייתי רעב, אני טיפסתי על המדף של, פתחתי דלת של ארון מטבח התחתון כדי להגיע לארון מטבח העליון. היו שם מרשמלוז, אני זוכר אותם. ועוד אני מושיט את היד לגעת במרשמלוז ואני נופל ונחתך על דלת המתכת, דלת המתכת של, של המטבח, וזה פרץ שסע קשה מאוד בירך שלי, ודם פרץ החוצה, ואני כמובן מאוד נבהלתי, הילד קטן. ואני זוכר שיוני היה בן 11. הוא היה מאוד, קודם כל הוא הרגיע אותי. פרס מגבות על המיטה, השכיב אותי על המיטה, לקח עוד מגבת, עשה לי מין חוסם עורקים כזה, אין לי מושג איך הוא ידע מה זה. אמר לאחי הצעיר שיהיה בחדר השני, תמתין בשקט, ופשוט סידר את כל ה... תפעל את האירוע. תפעל את האירוע, בן 11, אבל בקור רוח שקשה, ובתבונה שקשה יותר. וכשההורים שלי חזרו מאוחר יותר בלילה, הם פשוט נדמו איך הוא טיפל בזה, בכוחות עצמו. ראש הממשלה בנימין נתניהו על אחיו יוני, המשדר המלא בשעה 9 כאן בערוץ 20. אורית מרק, שלום לך. שלום. ביתו של הרב מיכי מרק, השם יקום דמו, שנרצח בפיגוע בדרום הר חברון לפני 4 שנים. 3.5, עוד לא 4. עוד לא 4 שנים, 3.5 שנים. שסופרים, אם אנחנו כבר מתעכבים על הדיוק הזה, המשפחות שסופרות כל שעה, כל יום בלעדיהם. אורית, שתפי אותנו בתחושות שלך ביום הזיכרון הכל כך מיוחד ומורכב הזה שאנחנו חווים היום. כן, את האמת שזה ממש שונה מכל מה שאנחנו רגילים. כל שנה זה כזה, יש את הטקסים, וזה זמן כזה שאתה פשוט יושב ובוכה עם כולם, לפחות אני אישית ככה בטקס, פשוט נותנת לעצמי לשמוע ולהתפרק, ובדרך כלל אני גם עולה להקריא משהו, לדבר על משהו. כן. ופתאום זה כזה מוזר, וזה חסר, וזה לא יודעת, אני לא יודעת אפילו לתאר את זה. ולכן גם לא יודעת אם יצא לכם לראות, אבל הוצאתי סרטון של, שפשוט, לא יודעת, לשתף מכל מה שקורה בלב, כי אני חושב שהלב שלי פשוט באמת עולה על גדותיו, מלא ברגשות ומלא בקושי, וביום יום שלי וביתר דיוק, בימי זיכרון הרגילים, תמיד אני יכולה לשתף ולדבר על זה עם אנשים, ופתאום אני עושה את זה כל כך אחרת דרך הדיגיטל וזה כזה שונה. אז אמרתי, די, בא לי איכשהו להעביר את התחושה שלי, את הקושי הזה, ופשוט עשיתי את הסרטון הזה ופשוט הוצאתי את זה, הוצאתי מהלב את כל מה שאני מרגישה. כי מה, אורית? כי יש משהו בחיבוק שהחברה הישראלית מעניקה ביום הזה למשפחות השכולות, שהעובדה שאין לנו את הקרבה הזאת בטקסים ובאירועים השנה, זה משהו שהוא פוגע, שהוא לא מרפא, שהוא לא מאפשר את אותו חום שהמשפחות מחפשות ביום הזה? אני, את האמת, שאחד הדברים באמת שצריך להודות עליהם, שכמה שזה באמת קשה ו... אני כבר איזה חודש וחצי, עוד 2 חודשיים בבית, ואני מתחרפנת בלי אנשים, ובא לך לפעמים פשוט חיבוק לתת למישהו ולבכות ולהתפרק, ואין אפילו את מי לחבק. כן. וזה קשה, אבל מצד שני באמת צריך להודות על זה, שיש לנו את כל הרשתות החברתיות, ואני אישית יכולה להעיד שהעליתי אתמול בערב את הסרטון, בתוך 2 כמויות של שיתופים, ועלה במלא אתרים ובמלא מקומות, ופתאום זה אומר לך, וואו, לאנשים באמת אכפת, לאנשים באמת... אני מרגישה שדווקא בגלל הרשתות, כולם עכשיו על הרשת, כולם עכשיו קוראים, כולם קוראים את ורואים את מה שאני מרגישה, ופתאום הדבר הזה באמת נותן כוח, והכמות הודעות, הוואטסאפ שלי בקריסה מטורפת רק מהודעות של חיבוק גדול, וזה מדהים כמה דרך הרשתות אפילו, אנשים פשוט נותנים את החיבוק הזה, ובאמת אני מרגישה את זה. כן, אורית, צריך לומר שאביך הותיר אחריו אישה ו10 ילדים,
וחלקכם הייתם איתו באותם רגעים קשים אז באותו פיגוע. איזה תחושות זה ככה מותיר לשנים שאחרי? אני יכולה להגיד שברוך השם שאני לא הייתי ברכב, אבל שני אחים שלי, בני 14 ו-15, אז הם היו. כן. היום הם כבר בני 18 ו-19, לא יאמן. אבל בסוף זה שורט. כאילו, ברור לי שזה שירת פעם צלקת עמוק, ואין משהו שירפא את זה, ולא משנה, שוב אני אגיד, כמה אנשים באמת מדהימים ומחבקים, בסוף אתה נשאר לבד עם הכאב הזה, ועם המורכבות והחוסר של אבא שלי, סתם אפילו להיות בלבד הזה בבית שכולם, נו, את כולם בפייסבוק אפילו מתעוננים על ההורים שלהם ועל מריבות, או הורים שמתעוננים על הילדים, ואתה אומר, רגע, וואו, כמה צריך להעריך את זה, כאילו, אתם בוכים על ההורים שלכם וכועסים עליהם, כשאני מתפללת שאבא שלי יתקשר אליי, ובא לי שהוא רק, לא יודע, רק שיהיה כאן לשנייה אחת, ואני יודע על זה שנים, וזה החלום שלי, רק לראות אותו, כשאנשים אומרים, נמאס לי כבר להיות בבית עם הילדים, ולא יודע, זה כזה, פתאום אתה אומר, רגע, פרופורציות, רגע, צריך להודות על הכל, וצריך להעריך את הכל, ודווקא, תמיד שואלים אותי גם על החיבור הזה של יום הזיכרון ויום עצמאות, שזה כביכול הזוי, אוקיי? זה מקום הכי כואב בחיים שלי, ופוסטים עצובים בכל הפייסבוק, ויום אחרי זה פתאום יום העצמאות, צמחה, חוגגים, על האש, זה הזוי. אבל דווקא מרגיש לי שזה החיים, לדעת לבוא ולכאוב על מה שהיה, ולהבין שאיבדנו כאן המון אנשים, וגם ראיתי את האנשים לפניי, כל אחד איבד כל כך הרבה אנשים שקרובים ללב שלו. כן. ועם זאת, כולם ממשיכים, וכולם קמים בבוקר, ואם לא להמשיך רק בשביל עצמי, אני גם עכשיו ממשיכה בשבילם. אני רוצה להביא גם את האור שלי לעולם, וגם את האור שלהם, של אבא שלי, וגם של שלומי אח שלי. אורית, אנחנו רוצים להודות לך מאוד על הדברים שלך, ועל הדברים המחזקים, אני מוכרח לומר, שאנחנו שומעים ממך, שזה מאוד חשוב גם כן ביום הזה. תודה רבה ששיתפת אותנו. תודה רבה לך, אורית. תודה. אנחנו רוצים עכשיו לעוד הפסקת פרסומות, ממשיכים מיד. עוד מעט בשעה 8 כאמור נעבור לרחבת הכותל, לטקס שפותח את אירועי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ופעולות האיבה. אבל לפני כן, אנחנו עם הסיפור הזה של עמרם אלקיים. עמרם נהרג במלחמת יום הכיפורים בן 27, והותיר אחריו אישה ושתי בנות קטנות. והמכתב ששלח למשפחתו הפך לשיר שיצא ממש היום. הנה כך זה נשמע. לסורי סלית ויונית היקרות מכל היקרות מכל שלום רב בחופזה אני כותב לכם כותב לכם מספר מילים כדי להביא לידיעתכם שברוך השם אני בריא ושלם זו גאווה שמעון שמחי, שלום לך. שלום וברכה. מתי מגיע לך המכתב הזה של סבא? המכתב הזה בעצם, רק לפני כמה שנים המשפחה מצאה אותו. הוא היה אצל אח של סבתא, דוד של אמא בעצם. ומאוד התרגשנו לראות אותו. ושלחנו את זה לקובץ ביטאון של אלמנות ויתומי צה"ל, והם פרסמו את זה. עד שלפני כמה חודשים, אמא פנתה אליי ואמרה לי, שמעון, אתה ככה אוהב להתעסק קצת במוזיקה, קח את זה.
תעשה עם זה משהו, תלחין את זה. רק אם זה לא ברור עד עכשיו, זה הכל שלך. אתה זמר כן, כאן כן, ברקע כן. בשיר הזה. כן, אני חייב לציין שהייתה התלבטות לזכרו עם... לזכרו של סבא. שמה? הייתה התלבטות, התלבטות אולי אומן אחר ישיר את זה. כן. אולי זה ככה יותר יתפוס, יותר יתפרסם, יותר, יותר מה שנקרא, יפעל את העניין שאנחנו רוצים. כן. אבל בסוף החלטנו שאני אשאר את זה. כי אמרנו אולי זה יותר אמיתי פשוט, יותר טבעי, יותר חי שהנכד ישיר את מה שהסבא כתב. והדבר הזה יצא למעשה רק היום, ממש הבוקר, כי בגלל כל ענייני הקורונה, כן. תכננתם כמה ימים קודם ליום הזיכרון, כן. אבל הכל התעכב. כן, אני קיבלתי את זה רק היום הבוקר, אחרי MX, כל מי ש... וואו. כל התהליכים שצריך לעבור שיר. וזהו, הרמתי טלפון אליך, ומאז השאר היסטוריה. והנה גם אמא יונית איתנו. יונית, שלום לך. שלום. יונית, התינוקת בת החודשיים שאברה אמרם מזכיר במכתב הזה. אכן. וכשאת שומעת את הבן שלך, יונית, שר את המכתב של אבא? מתרגשת מאוד. מרגישה שאני בעצם ככה מקימה אותו לתחייה במסר החזק שהוא כתב לנו מהמלחמה. אתם קיבלתם את המכתב הזה אחרי שידעתם, אחרי שאימא ידע על... אימא גם לא ראתה את המכתב הזה במשך שנים. כן. אח שלה כנראה זה איכשהו, עם כל הבלגן שהיה אחרי ה... כלומר, זה מכתב שהגיע כמה שנים למעשה כן, אחרי ש... לפני כמה שנים. שאבא נהרג, כן. והרגשתי שצריך לעשות משהו עם המילים האלה, עם ה... יש פה עוצמה של מילים, שצריך להעביר את המסר הזה, ודווקא שנה אני מרגישה עם כל מה שאנחנו מתמודדים, עם הקורונה, ו... אמרתי, אני רוצה שישמעו את המסר הזה של אחדות, של ביטחון, בקדוש ברוך הוא. ולכן ככה אמרתי לו, שמעון, קח את זה, תלחין את זה. אני יודעת, אני מכירה את היכולות שלו, ברוך השם. ואני מאוד מאוד מרוגשת ושמחה ש... רק בת חודשיים, אני יכול להניח שבעצם כל הדבר הזה של אבא זה רק מהסיפורים של אימא. למעשה אין שום דבר בזיכרון. זה סיפורים של אימא בעיקר, כן. גם של עוד אנשים כמובן, משפחה. אבל למדתי ייעוץ, והיה לנו שם פסיכולוג תעסוקתי שהכריח אותי ככה להיכנס לתחום של היתמות. ואני הבנתי עד כמה שהדמות של אבא היא הולכת איתי כל הזמן. נשמע איש שמאוד מאוד מחובר לאמונה שלו. הוא היה מורה, נכון? כן. כן, למד הוראה. וככה עסק בחינוך של, של תלמידי בני עקיבא שם, באזור נתיבות, ביישובים שם באזור. כן. וגם אני, הבחירה שלי להיות מחנכת נבעה מהמקום הזה. ללכת בעקבותיו של כן, אבא. כן, לגמרי. כן. אני רואה שקשה לך, אז אני אחזור לשימון בינתיים, אני אאפשר לך ככה קצת להתאושש. שימון, החיבור שלך לסבא מעבר למילים האלה. אני בן אדם שמאוד מאוד אוהב לקרוא היסטוריה, וקראתי הרבה על מלחמת יום כיפור, הרבה. אפילו גם סיפרתי לך שהגדוד הזה, זה היה גדוד גצר, גדוד ציור 87. כן. הוא כמעט הושמד, לא נשאר ממנו כלום. הקריאה האחרונה בקשר הייתה, מי נשאר כאן, עבור. וזה מאוד ריגש אותי. לפני כמה חודשים היינו בכנס של כל הבוגרים. אתה רואה אנשים עם ממש עם צלקות אפילו נפשיות, אבל... ואתה ככה מחפש שם אנשים כאלה שאולי, אולי ניסינו, היו עם סבא שיודעים עוד משהו לספר? ניסינו, אבל זה גידוד שבעצם הקימו אותו ממש זמן קצר לפני המלחמה, כי צפו שתהיה מלחמה מתישהו. ולכן החיילים כל כך הכירו אחד השני, גם זה היה גדוד מילואים, זה לא סדיר. היו כמה שהכירו אותו, והם תמיד סיפרו לי שהם זוכרים אותו תמיד עם טלית ותפילין. עם ספר תהילים, קורא הרבה תהילים, זה מה שהם זכרו ממנו בעיקר. גם אפשר להתרשם, אתה יודע, מהמילים במכתב הזה, אדם שמאוד מאוד מחובר, שהפך את האמונה ממש לעוצמה שלו. כן, כן. יש הרבה מכתבים שחיילים כתבו מהקרב, אבל אני חושב שזה מכתב, יש פה ייחודיות מאוד גדולה, כי הוא מדבר ממקום מאוד לאומי, כללי, אמוני, אופטימי גם, גאווה. כן. להרים את הראש, יום כיפור זה היה מלחמה שדכדכה מאוד את עם ישראל. ודווקא, אני חושב, דווקא מתוך סערת הקרב, לשמוע כאלה מילים, זו גאווה. יונית, הייתה גלויה או מכתב שאימא שלחה וחזרה למעשה משדה הקרב עם המילה חלל. היא לא נמסרה לידיו מעולם. היא נמסרה לאימא שלי, שוב, על ידי אח שלה, שאחרי שנים רבות
וזו הייתה התרגשות מאוד גדולה עבורה. כן. אנחנו פרסמנו גם את הגלויות האלה בטעון של אלמנות ויתומי צה"ל, לפני כמה שנים, כשאימא עוד הייתה בחיים, וזה היה גם כן אירוע מרגש מאוד עבורנו. ועכשיו השיר הזה של הבן, סגירת מעגל מסוימת. אכן. כן. ממש. כן. אני רוצה להודות לכם מאוד, שמעון ויונית שמחי. תודה רבה. תודה רבה לכם שבאתם אלינו, ששיתפתם. תודה רבה לכם. זהו, אנחנו מסיימים כאן את החלק שלנו. מיד כאמור נעביר בשידור חי מרחבת הכותל את הטקס הפותח את אירועי יום הזיכרון. נוכל מיד להצטרף לתמונות משם בשידור חי. ובהמשך הערב הזה, המשדר המרכזי כאן בערוץ 20 בשעה 9. שלום לכם.